אופק. אחי. תגיד, אתה יודע כמה הפסדת בפנסיה? לא, למה? מה זאת אומרת, אתה לא יודע, עם המשבר הקורונה, כל הבורסות צנחו. וואלה, בכלל לא חשבתי על זה. גם הפנסיה שלך מושקעת בשוק ההון, וכולם הפסידו מלא כסף. בוא אני אראה לך, בוא. כנס לאתר של הפנסיה. ריכוז נתונים קצת למטה. היה לך את הסכום הזה, וירדו לך כמעט 10% בפחות משלושה חודשים מהפנסיה שלך. וואי וואי. תורף, אחי, זה פשוט תורף, וזה הכל בגלל משבר הקורונה, כאילו. קרנות כלליות. פה זה? יו, סתכלי, הפסדת 13.5% בפנסיה מתחילת השנה. מדהים. קבל, עדי, מתחילת השנה הפסדת 10.5% בפנסיות שלך בגלל משבר הקורונה. מה, אז גם אני הפסדתי. מה אני עושה עם זה? אז אני הלכתי לדבר עם כמה מומחים. צריך גם להבין שאירוע כזה, כמו שאנחנו חווים בימים אלה, זה אירוע של פעם בעשרות שנים, אם לא יותר. ישראל והעולם כולם, ניתן מספר עגול, מחר הוא כבר יכול להשתנות, 30%. 30% מהחלק המנייתי שהיה לנו, תחילת ינואר 2020 נעלם. על כל 10 שקלים, 3 כבר אינם. האם אתה רואה תנועה מסוימת של אנשים שפודים יותר את קרנות ההשתלמות שלהם מפעם? היה מעבר בה. שבועיים, שלושה האחרונים, לעבור מקרנות פנסיה ממסלולים כלליים, מה שנקרא, שזה בדרך כלל עד 40% מניות, למסלולים סולידיים מאוד. בכספי הפנסיה עוד אין משיכות. בין השאר כי חוץ מההיסטריה עוד לא הגיעה סיבה. זאת אומרת, זה קצר מדי, אף אחד עוד לא במצב שנגמר לו הכסף. בכל מה שקשור לחסכונות יותר קצרי טווח, כולל קרנות השתלמות, כבר יש משיכות חד משמעיות, אנשים מעדיפים את הכסף קרוב לבית, הנפגעים הגדולים מהמשבר הזה הם המבוגרים, שספגו הפסדים אדירים בפנסיות שלהם, אולי גם פותרו מהעבודה, ועכשיו צריכים לצאת לפנסיה מוקדמת. אנשים מבוגרים שצריכים השנה לשחרר את קרן הפנסיה או את קופות הגמל שלהם, שפתאום יש להם הרבה פחות. והם הנפגעים המשמעותיים מהמפולת הזאת בבורסה. אז בואו נדמיין לעצמנו רגע סיפור פשוט, עם בן אדם שיש לו כמיליון שקל בקרן הפנסיה, ואם הוא היה יוצא לפנסיה בינואר, הוא היה מקבל קצבה של 5,000 שקל. ואם עכשיו הוא נאלץ לצאת לפנסיה במאי, הוא יצא עם קצבה של 4,000 שקל, ולזה אין תיקון. ואיך המדינה יכולה לפתור את זה? קודם כל אפשר לדבר על הרגולטור שיכל להתערב ולא התערב, אבל אם המערכת רוצה להתערב, אולי אפילו הלוואות, גישור לתקופה הזאת, כדי שמי שיצא לפנסיה עכשיו, יהיה לו זמן, כמה חודשים לפחות, ליהנות מהעלייה שתגיע ולא יישאר תקוע בדיוק בתחתית של הפיילה. ויש פה כלל ברזל שאנשים צריכים לדעת אותו. ככל שהזמן שבו אתה צריך את הכסף מתקרב, ככה אתה צריך לעבור להשקעות יותר ויותר סולידיות. בתחילת שנות ה-2000, בנימין נתניהו, שר האוצר, החליט שהפנסיות של כולנו יהיו מושקעות בשוק ההון. 30% מהפנסיות שלנו מובטח, כלומר, מושקע באגרות חוב ממשלתיות שלא מניבות שום תשואה אלא אך ורק שומרות לנו על הכסף, ו-70% הנותרים מושקעים בשוק ההון, בעיקר במניות וגם קצת בנדלן. בעשר השנים האחרונות, יחד עם העליות של שוק ההון, גם אנחנו נהננו מרווחים מצוינים, מה שאומר שזו החלטה טובה, אבל מאז חודש מרץ, הבורסות בעולם ירדו בשיעור של כ-30%, מה שגרם להפסדים אדירים לכולנו. אז מה המומחים ממליצים לנו לעשות עכשיו? בגדול, לא לגעת, בטח לא להעביר את זה לאפיקים יותר סולידיים, בהנחה שאתה משקיע לטווח ארוך, המוצא האחרון זה לפדות את ההשקעות, כן. להוריד רמת סיכון במסלול, זה אומר שנפספס את העליות אם אנחנו צעירים. למשוך את הכסף, אם אנחנו לא חייבים אותו, זה אומר שנפספס את העליות כשהם יגיעו. ואולי איזה טיפ או עצה למובטל הטרי? המובטל הטרי, צריך לזכור שבמשך 5 החודשים הראשונים, קרן הפנסיה שומרת לו על הזכויות. כעבור 5 חודשים, הזכויות הפנסיוניות שלו נפלות. שווה לו בעוד 5 חודשים להשקיע את 100 או 200 שקלים בחודש, גם אם זה 100 או 200 שקלים יקרים מפז, כדי לשמר את הזכויות האלה. זה כן הזדמנות, כשאנחנו מרגישים רגועים, לבדוק את כל הדברים שלא בדקנו לפני חודש וחודשיים, את הדמי ניהול, ולהסתכל על הטווח הארוך, לזכור שרובנו, נכון להרגע, הפסדנו כסף שלא עבדנו בשבילו. הבורסה עבדה בשבילו שנה שעברה, והבורסה אוכלת לנו אותו עכשיו.